בוקר טוב, יום שלישי, פרשת בהר, חתם סופר, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה. כי הנה, שין סמך דל ימים, 364 ימים, איתלה לשטן רשות להסתונה, יש לו רשות להסתין, מה שאין כביום הכיפורים. והנה בכל שנה סופרים 49 יום מיציאת מצרים, עד יום קידוש מתן תורתנו, יום הביקורים. כל אלו הימים, הם הימים של השין סמך דל שיש לו רשות. על כן ביום הביקורים שמכניסים השאור שבעיסה למקום קדוש, היינו שתי הלחם חמץ, אבל ביובל כבר עברו 49 שנה, שבהם 49 ימי כיפור, שלא היה לו רשות להסתין, ושולחים לו ביום הכיפורים שעיר מחוץ למחנה לעזאזל, ולא יבוא אל תוך המחנה ביום הכיפורים. ה-50 יצורפו מעתה 50 יום, כלומר 49 ימי כיפור, דלא אבל עם מגע בהם כלל, והוא קודש קודשים. וזהו, והיו לך ימי שבע שבתות השנים כמאופך. יהיו לך ימי שבע שבתות השנים ל-49 ימים. דהיינו, מכל שנה יום אחד, כלומר, אתה מצליח לאסוף יום אחד לשנה. והנה, נקרא שבועות ביקורים, ויום הכיפורים נקרא, שבועות נקרא ביקורים. ויום הכיפורים נקרא כיפורים, ביקורים וכיפורים. ואין ביניהם אלא דזה, בית ביקורים, וזה פי ביקור, כיפורים, כמו אצל הערבים, בי, פי. והנה צורת פי הוא כף, ואות וו תלוי בתוכו. שהוא כף וו, שם הוויה ברוך הוא. אבל התוכו של פי הוא צורת בית, דיינו הלבן שבתוכו, מצורת פי שאנו כותבים בספר תורה. ידוע כי העולם הזה נברא בבית לאורות, כי יש עולם שני. על כן צורת פי, כף וו, שגימטריה וברוך הוא מקיף העולם, שהוא יתברך מקום של עולם, ואין העולם מקומו. ובשבועות, אף על פי שהוא יום קדוש, בכל מקום, כיוון שהוא משין סמך דלת הימים האלה, אם כן הוא בבחינת בית בעולם הזה. מה שאין כן יום הכיפורים, שאין בו שליטה כלל, אז הוא בבחינת פי. וזכר לדבר, פרך. כתבו תוספות, שמשום מה נאסרו בשבת למתת מלאכות. כי פרך באטבש אותיות וגל, שהוא גימטריה 39. והנה נהפך ונעשה מפרך ברך את יום השבת. עבודת פרך, עבודת ברך. כי היה בני ישראל בפרך. כי אפילו הנשמה בעבדותו של הקדוש ברוך הוא היה בלות. ונהפך לברך, שאפילו לחירות העולם הזה זכו לפי שעה. החירות הנשמה היא חירות עולם שהוא שער הנון שבבינה, הנקרא חירות עולם, והיינו המכה בעברתו כל בחורי מצרים, שאפילו במיטתם לא נזדקקו ולא נתמתקו, אלא מתו בעברתו, שהוא גיהנום שאול תחתית. ובאותו רגע ויוצאת עמו ישראל מתוכם לחירות עולם, שער העליון שבבינה. ועברת שופר תורה בכל ארציכם, פירש רש"י על פי דברי חז"ל, והוא מספרי שופר של יום הכיפורים, דוחה שבת בכל ארציכם. אבל של ראש השנה בבדים בלבד, והוא רמוז בראשי התיבות, שופר תרועה בכל ראשי תיבות שבת, וכל יום הכיפורים הוא שבת. אלא רמב"ן נקשה הרי שופר, הוא חוכמה ואינו מלאכה, ולא נסר אליהם שום שם יעבירנו. אם כן, בכלל, מה צריך להתיר את זה? ולא יושב דברי חז"ל ודרשת איתור המקרא. ולפי אני יודעתי נראה, לפי מה שכתב הרמב"ן, לשבות דאורייתא הוא שלא לעשות עובדה דחול, לקח ולמכור וכדומה, אין שם מילתא בטעמא. ויען כי שופר יום הכיפורים הוא משחרר את כל העבדים, הוא מחזיר כל השדות לבעליהם ומילתא רבה אביד. אז השופר הזה הוא בעצם עושה פעולה מסחרית, והיה ראוי לאסור מן התורה ביום השמיטה. וכן שאמרו חז"ל עניין קניית עירוב בין השמשות למקנה שמיטה בשבתא לא. אף על פי שקניין ההוא נעשה מאליו בידי שמיים, כל מקום אומרים כן, מה אחרי מתחבטי? וכאן שהוא ברבים מול כל ישראל, אבא אמינא היינו חושבים לאסור בשבת. כמה השמלן שלו, ובאמת למה לא? כלומר, למה באמת זה מותר? נתם להיתר, כי כבר באמת נפטרו עבדים מעבודתם בראש השנה וכן השדות, אלא שאינם חוזרים עד יום הכיפורים. אם כן, השופר הזה באמת לא עביד דבר, כי כבר נעשה בראש השנה. יען כי ראש השנה, אז למה, אז באמת למה צריך פסוק? אבל יען כי ראש השנה אינו ניכר בכניסת הלילה עד שקבלו בדין עדות החודש, וזה לא נודע לבריאות עד שישמע כל השפר, והוא עשה כי יען הגמור, על כן כשחל ראש השנה של יובל בשבת, לא יתקעו בו אלא בבדין. אוקיי. אנחנו מגיעים לנושא חדש, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו.
הנה כתב הרמב"ן שעיקר הפסוק בפשטות מדבר על מוכר קרקעו שלא יהיה בו הונאת ממון במספר שנות היובל. המשך יבוא.